שלום, אני אבי, מאבי שערים אוטומטיים, יצרן ותיק ומנוסה בעל ניסיון רב בתחום. אצלי תמצאו את הפתרון האידיאלי לשער איכותי וטוב אשר יסגור לכם את הבית, את העסק או את החנייה. אצלי אפשר למצוא את כל האפשרויות. מחיר הוגן, מגוון מוצרים באיכות הגבוהה ביותר, צורה, צבע והתאמה במקום לפי דרישת הלקוח. אני נותן ליווי מלא למוצר, השער נפתח עם הלחיצה בשלט או בטלפון. עשרות לקוחות מרוצים כבר בחרו באבי שערים אוטומטיים. ניתן לפנות אליי לנייד 052-394-6299 או למשרד 04-996-9726.